שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות חמאה בטעם נס קפה. המצרכים הם 3 כוסות קמח מנופה, כוס סוכר, 200 גרם חמאה מומסת, ביצה אחת, כף נס קפה, כפית אבקת אפייה ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני שמה בקערת המיקסר את הקמח. מוסיפה אבקת אפייה, ביצה, חמאה מומסת, הסוכר, והנס קפה. ומערבלת עד לבצק אחיד. אפשר ללוש, לא חייב במיקסר. הבצק מעט פירורי. אני ממשיכה לערבל עד לבצק אחיד. אני לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת לכדור, מועכת מעט ומניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. כך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבצק.
בעזרת מזלג אני מועכת מעט ויוצרת קישוט. מהבצק הכנתי 2 תבניות מלאות בעוגיות. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות. אני מוציאה את התבניות מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.